בוקר טוב, אלוף במילואים עמוס גלעד. תודה שאתה איתנו. ראש הממשלה מבטיח אתמול לשים סוף למצב בצפון. איך שמים סוף למצב בצפון, שזה דבר שצריך לעשות אותו, כי המצב הזה הוא בלתי אפשרי? זה תמיד צריך אסטרטגיה. דיבורים כמו הניצחון המוחלט, זה כמו צ'ק בלי כיסוי. למעשה יש שתי אופציות. אנחנו דיברנו על זה הרבה פעמים פה. או שאתה הולך להסדרה כוללת שמתחילה בשחרור בחיים של החטופות והחטופים, מדבר על החיים בעיקר, או שאתה מפקיר אותם לגורלם, פותח איזושהי חזית. אני לא יודע אם האלוף פיקוד צפון אמר את מה שהוא אמר, אבל אם אתה תוקף עד הליטנים, אתה צריך לצפות התקפה כוללת על ישראל, יכול להיות שאיראן תצטרף לזה, אנחנו בנויים לזה. הכשל הכלכלי הוא יותר חמור, זה כשל אסטרטגי, כי לא היינו הולכים על האופציה שמציע לנו הנשיא ביידן מבחוץ, היה פה ציר אסטרטגי, כלכלות העשירות של העולם הערבי היו משתלבות פה, היה שיקום של עזה, במקום זה אנחנו שוקעים בכיבוש ישיר של עזה, אם רוצים להביס את החמאס, זה רק על ידי אופציה אזרחית, ולא כיבוש ישיר, וביהודה ושומרון בכלל מתעלמים מזה, זה בקושי מדווח פה. לא פה, אני מתכוון באולפן. תגיד, הרכבת בכלל. הזו יצאה מהתחנה? הרכבת היא של צפון? רכבת המלחמה? לא, אני שואלת אם רכבת את גרסת סעודיה, ההסדר הכולל, כל הדבר הזה. לא, היא עדיין בתוקף. עדיין בתוקף. ואתה חושב שזה תולים מאוד בתוצאות הבחירות בארצות הברית? אולי לשם נתניהו ממתין ומחכה? אני חושב שזה הרעיון, אבל אני חושב שגם טראמפ כבר הוכיח. קודם כל, כל האשליות שאם לראש הממשלה יש אשליות לגביו, הוא לא ישתמש עליו כלפיו בשפה שקספירית. המילה פאקינג וכל מיני מילים כאלה זה לא באנגלית. לא, זה מראה. הוא יגיד לו מחר שיהיה הסדר. הוא גם מהגה תוכנית, עכשיו לא ניכנס לזה. תוכנית המאה? אני לא רואה פה אסטרטגיה. אנחנו נגררים למלחמה. אם אני רואה את סינואר שהמית על עמו אסון, אבל בסך הכל האסטרטגיה שלו הולכת ומתממשת. הוא רוצה עימות רב חזיתית, ישראל חדשה, בקיאים עם מצרים, שיתוק הציר עם סעודיה. ומה רוצה נתניהו? נתניהו, לדעתי, השיקול הפוליטי הוא השיקול המרכזי. אני אומר לדעתי, כי אין לי ידיעה מספקת, אבל אין הסבר אחר. יכול להיות שזה ארצות הברית, יכול להיות שזה המשפט שהוא צריך להעיד בו. שיקולים של ביטחון המדינה ואסטרטגיה אין פה, כולל ציר פילדלפי, כולל המידע הכוזב. כל הדברים האלה, זה הכל, פתאום זה הפך להיות צלע קיומנו. מתאים פה את דעת הקהל כל הזמן, במקום לעשות דיון אסטרטגי אמיתי. אותו דבר בלבנון, אני חושב שאנחנו נגררים שם לאימות רחב מאוד, בלי חשיבה מסודרת. זה דווקא לא מאפיין את נתניהו, לפחות לא כפי שאתה גם מתאר אותו. אתה תמיד מתאר אדם שמשאיר את כל האופציות פתוחות, כן, ורק שהוא נמחק עם אגב לקיר. גם בעזה, אמנם היום אנחנו בסיפורי עליבאבא ו-40 השרים בממשלת ישראל. לא נתניהו עשה הכל כדי לא להיכנס למערכה קרקעית בעזה. היה צריך לדחוף אותו לשם, גלנט, גנץ ואייזנקוט, השרים, הוא עשה הכל כדי לא להיכנס לשם. ותראה מה הוא עושה כדי לא לעשות את אותה פעולה ידועה בלבנון בראשית המלחמה. עשה הכל, הבין. קודם כל, לדעתי הוא השתנה באופן מהותי לשלילה, ממה שאני מכיר אותו הרבה שנים. אני לא היחיד שאומר את זה. ושתיים, אוקיי, אתה לא רוצה להיכנס למלחמה? תביא פתרון. תביא, תשחרר את החטופים והחטופות. מה שרצה סינואר לעשות. הרי הוא מנוול, בן מנוול, אני אף פעם לא משווה אותו, האם הוא המכשול או לא, הוא בכלל לא מעניין אותי. מה, האיש הזה הוא מייצג איום כבד מאוד על המדינה, אבל החתירה שלו היא לציר אסטרטגי שיפגע בישראל. עכשיו, איראן היא על סף גרעין. מינו שם מנהיגות חדשה, לא שמים לב לזה, הנשיא וכל האנשים מתחתיו, זה אנשים שבשלים להסכם עם ארצות הברית, כשאיראן היא כבר על סף, עוד מעט יהיה לה יחסים דיפלומטיים עם סעודיה, הם ישקיעו את כל הכספים שהם יקבלו כדי לבנות עלינו את חגורת... כן, הראש. ואגב, אני אוסיף רק מילה אחת, המדינה הכי מחושבת בעולם, בערך, שהולכת אור לזן לקצה, צפון קוריאה, מפרסמת בסוף השבוע תמונות של מנהיגה, הולך בתוך המתקן ההשרה, בין הצנטריפוגות, משהו שהיא לא עשתה אף פעם, כדי להראות לאמריקנים, אנחנו פה. זאת אומרת, עכשיו תחשבי, מה האיראנים יגידו לעצמם בראש בסיטואציה הזאת, כמה הם מרגישים נוח מול החילופי שלטון האלה להתנהל. אבל אפילו לצפון קוריאה יש יותר אסטרטגיה מאיתנו, כי הם עכשיו יש להם ברית עם רוסיה. המשטר שלהם יציב, הוא אכזרי וקטלני. בקיצור, אין פה אסטרטגיה, ושאין לך אסטרטגיה, אתה נגרר. עכשיו, אנחנו נגררים לעימות בצפון. שהתיאוריות האלה שאתה יכול לכבוש עד נקודה מסוימת ואחר כך להרתיע אותם, אולי בדרך נס זה יעבוד, אבל יותר סביר שניכנס לעימות כולל. אתה רוצה שרגע נעשה תרגיל שלא יקרו בהפחדה, אלא יקרו באישור קו. כשאומרים לנו עימות נרחב עם חיזבאללה, אתה יודע להגיד מה המשמעות של זה
לאזרחי ישראל, לעורף הישראלי? כן, של... עימות קשה מאוד עם חיילים, זה ברור לנו, והגידות רבות... לא, זה עימות קשה מאוד בעיקר עם אזרחים. אז זה השוני. אז בדיוק. זה השוני. אני רוצה רגע שניישר קו של הדבר הזה. אני אגיד לך בניסיון, כי ראינו בסרט הזה, כמו בכישלון יום כיפור. היה אורנים הקטן ואורנים הגדול, לא אכנס לכל זה. מה שהיה שם תוכנית שלמה, שאנחנו חוברים, מקימים ממשל והכל, בסוף סיימנו ב-18 שנות כיבוש. כן, לבנון. אם אנחנו ניכנס ללבנון ואין לנו בעלי ברית, נחזיר אותם לתקופת האבן, הרי בסוף נצטרך לשהות גם שם. אבל זה לא מה שנסלי שאלה. רגע, אני עונה. מה שיהיה צפוי זה ככה. צהל יהיה שם בשהות ארוכה ויצטרך להרחיב את הפעילות. התקפות רקטות וטילים מכל העברים יהיו על ישראל, כשאנחנו כבר אחרי שנה, אני כבר קורא לזה שנה, כשנה אחרי מה שקרה בעזה. נצטרך בסוף עם אותם כוחות להקצות. בקיצור, אנחנו נכנסים פה לסבך בעיות כתוצאה מהיעדר חשיבה. עכשיו, הקבינט היום הוא לא בנוי לחשיבה אמיתית. זה רק ראש הממשלה מחליט. אני כן אענה לך במשפט מאוד מאוד קצר. יש המון מודלים במערכת הביטחון כבר הרבה מאוד שנים על איך יראה, איך... זה תלוי המון מרכיבים. האם אנחנו תוקפים ראשונים ולוקחים מהם חלק מהיכולות, הם יכולות תוקפים ראשונים וכו'. בגדול תהיה פה מלחמה שבה כל העורף הישראלי, מאילת ועד מטולה, נמצא בטווח הטילים. אבל באיזה קצב? מה יודעים להגיד? יש לחיזבאללה עשרות אלפי ראשי נפץ שמכוונים מחיפה, נגיד קו חיפה טבריה צפונה, יש לו אלפים רבים שמגיעים מתל אביב, צפונה. זאת אומרת, יכולים לפגוע במרכז הארץ, חלקם מדויקים, חלקם ראשי נפץ של חצי טון. זה יכול לגרום להרבה נפגעים ולהרבה נזק, זה יכול לפגוע בתשתיות, זה יכול לגרום פה להפסקות אנרגיה, לאלף ואחד דברים. אני לא בעד הפחדות, אני מצרף לעמוס בדבר אחד. אפשר ללכת למלחמה, תלך אליה כשאתה מתכנן, כשאתה רוצה, כשנוח לך. אל תיגרר, אל תיגרר אליה. כי אז אתה תשלם את כל המחיר ותרוויח מינימום תוצאה. אתה מבטיח תמיכה של ארצות הברית. אתה ממתין איתנו, יש לנו עוד שאלה אחת, יש עוד אותך. אנחנו נצא עכשיו להפסקה. נצא להפסקה, תכף נחזור.